זה הזמן לחשבון נפש. באוקטובר 2003, שבועיים לפני הבחירות לרשויות המקומיות, חתם זמיר בן ארי על התחייבות, לפיה אם לא יוזז קו המתח הגבוה בתוך שנה, הוא יתפטר מתפקידו. 5 שנים חלפו מאז, וקו המתח ממשיך לסכן חיים. בואו נראה כיצד ראש עיר בישראל דואג לאזרחיו. 9:30 בבוקר זמיר בן ארי הגיע לכאן לפני מספר דקות ליום העבודה שלו, אבל הוא ראה את המצלמות שלנו ונמלט. אנחנו ננסה לראות לאיפה. שעה 9 בבוקר אומרים לנו שהאיש נמצא כאן בבית הקפה הזה, מפגש הספורטאים שליד תל השומר. עד לכאן הוא ברח מאיתנו, בואו נדבר איתו. שלום מר זמיר. שלום עמנואל, מה שלומך? מה המצב? אני מהר לרופא ויש לי תור בשעה 9:30. חצי דקה. כן. זה ממש ייקח, תסתכל על השעון. כן, כן. עוד 4 ימים אתה צריך להתפטר מהתפקיד, לפי מה שהבטחת. ראיתי את החתימה ואת ההבטחה, 29 באוקטובר. תקשיב טוב טוב. זו הייתה דרישה של סחטנות של 2 נשים. תקשיב רגע, אני עשיתי את מה שהיה צריך לגבי העברת קו המתח העליון. מה זאת אומרת? אבל הקו עדיין שם. הקו עדיין שם. תגיד לי, אתה סופרסטאר. הרי עצם הדרישה שיחתמו כל המועמדים, החתימו לעיני 500 איש. סליחה רגע. לא חייבו אף אחד לחתום, יכולת גם לא לחתום. סליחה, זה סחטנות. שבועיים לפני הבחירות, 10 ימים לפני הבחירות, לבוא לדרוש. רגע, אז למה אתה לא מגיש נגדם תלונה על סחיטה באיומים? קודם כל, זה היה בתקופת בחירות. בבחירות לא מגישים תלונות. הרייטינג הזה לא יעזור לך, אתה מכובד, אני מאוד מכבד אותך. אבל אני רוצה להגיד לך שזה פשוט חוצפה ועזות מצח. בן ארי, רק לומר, המשיך להתפתל ובעיקר לדבר שטויות. אגב, כשסיימנו הוא חזר לבית הקפה, ולא לרופא. אנחנו נמשיך לעקוב. לראות ולא להאמין. מהקטע שראינו עכשיו עולות מספר שאלות קשות. בואו ונראה את זה שוב. האם לדעתך, מר בן ארי, לא ראוי לקבל תשובות ברורות בנושא כל כך חשוב? האם לא ראוי שראש עיר יסתכל לתושביו בעיניים? קודם כל, זה היה בתקופת בחירות. האם זה ראוי לומר דבר אחד, ואחר כך לומר את ההפך? על מנת להרחיק את קו המתח העליון שקשור בבריאותנו. חשוב לבריאותנו, מר בן ארי? אז מדוע הצהרת את ההצהרה הבאה? בתגובה להורים שטענו שקו המתח מסכן את ילדיהם, ענית, אין שום סיכון, אתם עושים מכל זבוב פיל. האם לא ראוי להעמיק בעובדות, בעיקר כשמדובר בחיי אדם? במשך 3 שנים של טיפולים קשים, עד שנפטרה כשהייתה בת 19 לפני כ10 חודשים. משפחתה בטוחה שהגורם למחלה של קרין הוא קרבתו של קו מתח עליון לביתם בצפון גבעת שמואל. מבחינה אלקטרומגנטית חד משמעית מעלה את השכיחות של הסרטן, וזה מזעזע ופשוט בלתי מתקבל על הדעת. אני חושבת שאיזה אימא לא תכעס על דברים כאלה שלא ידעה. והכי חשוב, מה אתה עשית, מר בן ארי? מר בן ארי, מדוע אתה מתחמק? בכל זאת, תרשה לנו לשאול, מה אתה עשית, מר בן ארי? אני עשיתי את מה שהיה צריך לגבי העברת קו המתח העליון. אגב, כשסיימנו הוא חזר לבית הקפה, ולא לרופא. האומנם, מר בן ארי? עשית הכל? שוגרה מלשכתו של זמיר בן ארי גם תגובה בכתב, בה ניתן כי בשנה האחרונה השיג ראש המועצה התקדמות רבה בהעברת קו המתח העליון. בן ארי עשה את כל מה שצריך, ובתאריך 20 באוקטובר הפקידה הוועדה המקומית לתכנון ובנייה את תוכנית התוואי בו יעבור קו המתח העליון. חלפו עוד 4 שנים מההכרזה על הפקדת התוכנית, סך הכל 9 שנים של מחדל מתמשך. ועכשיו, חודשיים לפני הבחירות, יוצא מר בן ארי עם הודעה דרמטית. לפי ההודעה שפורסמה לפני כחודש, הודיע מר בן ארי לציבור על התפתחות דרמטית, הפקדת תוכנית העתקת קו המתח הגבוה בוועדה המחוזית. נהדר. רגע, בואו נראה שוב מה אמר זמיר לציבור ב-2004 בכתבה שראינו. בתאריך 20 באוקטובר הפקידה הוועדה המקומית לתכנון ובנייה את תוכנית התוואי בו יעבור קו המתח העליון. שאלה,
אם ב-2004 הפקדת את התוכנית, מדוע אתה מוציא הודעה דרמטית על הפקדת התוכנית ב-2008? האם אתה חושב שאנחנו מטומטמים? שזה פשוט חוצפה ועזות מצח, חוצפה ועזות מצח. האם לדאוג לבריאות ילדינו זו חוצפה? מי כאן בעצם החוצפן? ואם אתם חושבים שההבטחות הסרק, הזלזול והתשובות המתחמקות נוגעות רק לתושבי צפון גבעת שמואל, כדאי שתראו את הדברים הבאים. פרשת הארנונה. ראש העיר מבקש לחפות על הגירעון הנובע מהניהול הכושל שלו, ומעלה את הארנונה חודשיים בלבד לאחר הבחירות באופן לא חוקי, לא הגיוני ולא הגון לאלפי משפחות בגבעת שמואל. המשפחות פונות לזמיר בן ארי בבקשה למנוע מהלך זה, אך הוא דוחה אותן בבוז. אבל תושבי גבעת שמואל לא מוותרים ופונים לבית משפט שאומר את דברו. בפסק הדין נזף בית המשפט בראש העיר וקבע שעל העירייה כרשות ציבורית לומר את דברה בגלוי ולא להתחמק מאמירת האמת, תוך ניסיון למצוא מפלט בטענות שלא נמצאו להן סימוכין. כמו כן קבע בית המשפט שהמועצה ניסתה לטייח את האמת. והמסקנה ברורה, גם בית המשפט אמר, זמיר אינו דובר אמת. בואו נעבור שכונה ונראה כמה שווה מילה של ראש עיר בגבעת שמואל. רמת אילן הבטיח בניית מבנה קבע לקריית אלון, שיפוץ והרחבת מועדון הנוער והגמלאים, טיפוח חזות השכונה. לא קיים. שכונת גיורא הבטיח פרויקט פינוי-בינוי וקיר אקוסטי. לא קיים. שכונת הדר הבטיח חורשת נופש פעיל ושמירה על הפארק. לא קיים. שכונת השחר הבטיח לתקן את תאורת הרחובות ולשפר את חזות השכונה. לא קיים. השכונה הוותיקה הבטיח להקים ועד שכונתי לעבודה מול העירייה. לא קיים. הבטיח בניית בתי ספר חדשים, הבטיח מרכז ספורט קהילתי, קיר אקוסטי, ניהול תקין, תוכנית אב, גנים ציבוריים, כביש שירות, מועדוני נוער, שיטוט תושב... כל כך הרבה הבטחות ופשוט אף אחת הוא לא קיים. מר בן ארי, הגיע זמן תשובה, ואת התשובה ייתנו תושבי גבעת שמואל.